בוקר טוב, בוקר טוב חברים. היום אני לבד, אני יוצא ככה עם הצעצוע היפה שלי הזה, המושלם, המאמם, ועוד הרבה דברים יפים אני יכול להגיד עליו. עוד אין מדבקות, עומר כפרה, מחכים למדבקות, חיים שלי. תראה, מדבקות יפות, אבל יש יותר יפות שעבדנו עליהם, שעבדת עליהם אפילו. איך עבדנו אחי, מי אני? בקיצור, יוצא, לא יודע איפה אני יוצא, יוצא לטייל ככה, ליבת את הציבוב קטן איזה שעתיים, שלוש. אולי נגיע להר הזבל, אולי נראה איזשהו התהפכות, משהו, אני יודע. זה פעם ראשונה בהיסטוריה שאני יוצא לבד. אמרתי עד שאני אדחוק לו הרצה, נשאר לי עוד כמה שעות להרצה, לטיפול הרצה, ואז שוכח לסגור קסדה, שוכח בעצירות לנתק את המצלמה, עדיין מתלהב כמו ילד קטן חבר'ה עם הרפטור הזה.
יאללה. ים של כלים, ים. אחלה יום, שלום ביי.